כשמטייל עם אשתי, היא אומרת לי, שאתה מטייל איתי, אל תחשוב, תהנה מהמקום, אל כל הזמן תחשוב איפה אתה יכול לצלם. איזה שוט אפשר לצלם פה, כן, איפה מה אפשר לזייף פה. רגע, היינו פה כבר, רגע, הבאתי לפה צוות צילום, אפשר לשים את זה לסרט, וואי, תקשיבי, אני חייב לצלם, ופתאום אני בורח לה. שלום לכל המאזינים והצופים והצופות וברוכים הבאים לפודקאסט הטוב, הרע והמצלמה מבית היוצר של בית הספר לקולנוע מעלה בירושלים. כל פרק יתארח פה בוגר או בוגרת של מעלה וננסה להיכנס לנעליים שלהם ולהבין מה זה אומר להיות קולנוען בישראל ובכלל. אני יונתן גרובר ואני שמח לארח היום את אוהד דומב. אוהד סיים את לימודיו במעלה במסלול קולנוע ב-2004 עם סרט הגמר החווה שאנחנו עוד נדבר עליו וסרט הגמר התיעודי על ההתנתקות בית 103 שזכה בפרס הראשון בפסטיבל הקולנוע הבינלאומי דוב פנדה בסצ'ואן סין. מאז ביים עוד סרט קצר בשם כיסופים ובעיקר התמחה בניהול לוקיישנים והפקה בירושלים בעשרות סרטים וסדרות מצליחות. שטיסל, מעבר לערים וגבעות, פלאות, שבאבניקים, באש ובמים של כאן והייתה גם בנטפליקס, ואיסט סייד שגם הייתה בנטפליקס, ושמיים אדומים, אבירם קץ שהייתה בכאן, סדרה נהדרת, משמר הגבול ועוד ועוד ועוד. הוא מכיר כל פינה בירושלים ויודע למצוא את הלוקיישן המתאים ביותר לכל סצנה. כמו שנטע אריאל המנהלת של מעלה אומרת, אם אתה רוצה לביים נגיד פיגוע בעמק רפאים, קודם כל תדבר עם אוהד דומב, הוא יגיד לך אם צריך לדבר, מה לעשות, מה העניינים. אבל לפני כל זה הוא בוגר של מעלה והוא פה איתנו. אז אוהד, מה העניינים? מה שלומך? איזה כיף להיות פה. נהדר. אנחנו מתחילים מההווה, אחרי זה נצלול קצת לעבר. שאלתי אותך גם קודם מאיפה באת, מה אתה עושה, אז בוא, על מה אתה עובד עכשיו? עכשיו, קודם כל ננסה לחזור לחיים, אחרי מילואים ארוכים, שנה מורכבת, שבהם הייתי כ-200 ימי מילואים פחות או יותר בשנה האחרונה. אמרת בעזה, ממש. בעזה ובצפון השומרון גם, ג'נין גם היינו סבב שני. מנסה, אתה יודע, המקצוע הזה מאוד מאתגר. תרבות תוך כדי מלחמה זה מאוד מאוד קשה, המון הפקות נעצרו, המון הפקות בתהליך, אומרים לך עוד חודש, חודשיים, אנחנו נצא לדרך, אנחנו בפרה, אנחנו עדיין לא יודעים וזה. רגע, בוא נתחיל בכלל אתה מדבר איתי על כמה מאתגר להיות בקולנוע, שאני איתך ב100%, אנחנו נגיע לזה, מאתגר לחזור מ-200 יום מילואים. זה מאוד, מאוד, מאוד קשה, מעבר מאוד חד. אני אישית עברתי כמה חוויות מאוד מאוד קשות מ-7 לאוקטובר, בימים הראשונים שנלחמנו ביישובים, נלחמתי בקיבוצים. קפצת מהבית? כן. כן, המג"ד שלנו הקפיץ אותנו מהבית, אני פשוט ביחידה שבמילואים במשך 23 שנה אני כאילו שמה, אני מכיר כל יישוב, בעיקר בדרום הרצועה. ניר יצחק, סופה, חולית, כרם שלום, עין השלושה, כל קיבוץ כזה אני מכיר פחות או יותר אותו. מתרגלים אותנו שם, מקפיצים אותנו מהבית מדי פעם, חדירה של 10 מחבלים, בואו עכשיו כל הגדוד, אנחנו צריכים לעשות עד שהכוחות מיוחדים, עד שזה, אתם בהבטחה יישובית שהם לא התקרמו לסדרות. אז כאילו זה איומים שהיו, אבל לא בכמויות כאלה באותו יום. כן. זה משהו אתה אומר, תרגלו אתכם פשוט על הדברים שחשבו שאולי אפשרי, 10 מחבלים. וגם מתוך מנהרה, ולא מתוך הגדר החכמה והטכנולוגית והמצלמות והכל, שהכל קרס באותו יום. אז מרגיש לי שאנחנו יכולים לדבר כל הפודקאסט רק על זה, ואולי ראוי לעשות פרק רק על זה. זה סרט בפני עצמו, זה סרט לייב, זאת אומרת, זה סרט לייב, אתה שואל, שאתה מגיע למצב, שאתה מגיע לזה, ואחר כך אתה מאבד את זה, אבל אני אישית עברתי סדנת עיבוד על האירועים, סדנת כתיבה, דרך משרד הביטחון, יחידה לתגובות קרב, ביקשתי זה ונתנו לי, והמון חומרים... סדנה של משרד הביטחון או שאתה מצאת משהו? לא, שהם מספקים, כאילו היינו קבוצה של כמה לוחמים שחוו באותו יום, חלק פה, חלק שם, זאת אומרת גם חבר'ה מלבנון, שהוקפצו ללבנון, לגבול הצפוני, היו איתי לוחמים של אותו יום, וגם נהיינו חברים, זה פעם בשבוע, ובעצם בסדנה הזאת ניסינו לזכור מה חווינו באותו שבוע, כי אתה לא ישן כל כך הרבה, ואתה מנסה לאבד, ואתה מנסה להבין, רגע, פיניתי גופות, פיניתי זה, נחמתי שם, ההתקלות של המחבלים הייתה מתי, ואתה מוציא את הכל בכתיבה, גם אם זה לא כתיבה של תסריט, אבל אני היום מנסה לאבד את זה, ולראות אם אני יכול לעשות מזה קומדיה. כמו שדיברת קודם, לפני שהתחלנו פה את הפודקאסט. נכון, כי אתה מעביר את זה עם הרבה חיילים שלך, הייתי חפ"ק, והאמת היא, כאילו ניסינו להבין תוך כדי, והיה לנו כל מיני בדיחות, ואני אמרתי, אולי איך אתה מעביר את הטראומה בצורה אחרת.
אני רק אגיד שממש לפני שהתחלנו להקליט, דיברנו קצת בחוץ, נכון. ודיברת על זה שמשהו מעניין שלא הייתי מנחש, אבל שמשרד התרבות היום בעיקר, איך אמרת? רוצה קומדיות. נכון. זה מה שהוא רוצה עכשיו. לגמרי. כי זה מה שהעם צריך, או זה מה שמוכר עכשיו? כי זה מה שמוכר לדעתי, ושיחה עם המון מפיקים, תוך כדי חזרה לעולם של התרבות, תוך כדי מלחמה. אנחנו לא יודעים כמה זמן המלחמה הזאת תהיה. והצורך של להוציא אנשים שכל הזמן בטלוויזיה, כל הזמן רואים חדשות, כל הזמן צורכים חדשות, אז הם רוצים קצת להשתחרר בבתי הקולנוע. הם לא באים לראות עכשיו על עוד איזה סרט אימה, או סרט, מה קרה באותו יום. אתה מבין מה אני אומר? הם רוצים 4 חבר'ה בטנק, סרט שאני עובד עליו, שבחור שכתב לידי, שהיה במשמרת 6 בבוקר, בייניש, 30 שעות באוקטובר. זה מה שכתבנו ביחד. קומדיה. קומדיה בתוך הטנק. כן. תוך כדי זה שהוא מרים איזה 15 עד 18 טנדרים מלאים מחבלים. ועם 4 חבר'ה בתוך הטנק, במשך 30 שעות אין אף אחד. הטנק היחיד על הגבול. אמרתי, וואו, זה סיפור שאף אחד לא סיפר. ועל זה אני רוצה לעבוד עכשיו. קודם כל שהיה המון בהצלחה עם זה, כי זה נשמע מרתק, ממש, זה בדיוק. וגם זה שאתה אומר שככה, שכל זה יצא בכלל בסדנת כתיבה של משרד הביטחון בכלל. כן, כן, זה משהו שמדהים. ואם רגע נחזור, דיברת על זה שאתה מתחיל לחזור לעניינים שלך, יפה, שזה הפרנסה. יש כתיבה ויש פרנסה. אוקיי, גם על זה נדבר שיש כתיבה ויש פרנסה, זה מעניין. אז על מה אתה עובד? בוא נתחיל בפרנסה. מה כרגע פרנסה? פרנסה, סדרה להוט, קוראים לזה השמועה של ישראל אלדד. זה הפקה שמצטיימת בנובמבר-דצמבר, ואני עכשיו בספטמבר התחלתי לחפש את המקומות, את השכונה, את המספר שכונות שזה קורה בירושלים. אז בואו רק נדבר, רק נבהיר פה למאזינים ולצופים. הפקה זה תחום מורכב, יש לו המון דברים. אתה מתמחה בניהול לוקיישנים. זאת אומרת, אתה גם מפיק, אבל אתה מתמחה בניהול לוקיישנים. איתור? איתור זה סקאוטינג. ממש צבאי. ממש איתור ברמה של סקאוטינג, יחד עם הבמאי, ארט, כל הצוות תפאורה, כאילו אנחנו מחפשים, אני מחפש, שולח תמונות, אנחנו עושים סיורים, מחליטים, בעיקר צלם וארט דירקטור והבמאי ואני, אנחנו בעצם, ארבעתנו בעצם יושבים ומחליטים אחר כך מה הכי טוב, מה הדרישות, ואני מספק את הסחורה. בסופו של דבר אתה מנהל לוקיישנים, מה שנקרא ידוע, אוקיי? במה זה אומר שאתה טוב? במה אתה טוב? בלעשות את הלא יאומן. זה בגדול. לעשות קסמים. לעשות קסמים. זיופים, מה שנקרא קוראים לזה. זיופים. מה זה אומר לזייף? אוקיי, הסדרה הראשונה שזייפתי, שזה היה ממש מאתגר, זה שטיסל עונה ראשונה, על שני חדרים. זאת אומרת, זה אב ובנו, שאוהבים אוכל יהודי טוב, ובעצם קורה להם כל מיני דברים מוזרים, ובעצם צריך לבנות עולם חרדי, אבל לא בשכונה חרדית. אז איפה אתה מזייף את זה? רחובות שלמים, פשקווילים, בימבות, קצת כביסה, קצת זה. אז התארנו כמה רחובות שמאוד דומים. איפה? מעניין, איפה? נחלאות בעיקר, אבל גם בשכונת שערי חסד, גם, כאילו האמת היא מכל עונה ועונה, קצת התרחבנו. הרגע הדוד עבר לשם, הבת שגדלה, אולי היא עברה לגבעת שאול, בית וגן. ששם כבר אפשר לצלם. בפאתים, בפאתים, לא בתוך השכונה עצמה, אני תמיד זולג לפאתים, כי יש קו אדום ויש קו שחור. אני ממש מגדיר את זה למפיק בצורה מאוד מאוד... קו אדום, קו שחור, זאת אומרת, אם עוברים את הקו השחור, שורפים אותך. אני לא יכול לקחת אחריות על מה יקרה לצוות. עד כדי כך. עד כדי כך. וזה הקו אדום, קו שחור, זה בהכרח בהקשר של חרדים בתחום שלך? לא, קו אדום, אני מגדיר, זה הרחוב הזה, זה הגבול. בוא רוצים קצת מבין הקו האדום לקו השחור, אתה יודע, במילים עצמם יש תמיד את השטח האפור שאתה כל הזמן מחפש למצוא איפה אתה יכול לשנות, להביא את האחר. מצד אחד הבמאי רוצה עולם חרדי, מצד שני בקו האדום או זה קצת יותר מרכז העיר, זה יותר נחלאות היפה, יותר בוא אני רוצה את הלכלוך של גאולה, אני רוצה את השכונה. ריח הזיעה, אתה אומר, אתה רוצה להרגיש את לא, גם יש לזה אופי נורא מסוים. לדוגמת צמחייה, אין הרבה צמחייה.
אין הרבה בתים שאתה רואה פרחים וערוגות ודברים כאלה. אתה רואה יותר קופות צדקה, אתה רואה יותר כביסה, אתה רואה יותר בימבות וזבל ברחוב, או מקום לשים גניזה. כן. אתה מבין? עכשיו, אתה צריך כאילו למצוא את המראה, ומחלקת ארט מביאה את זה. עכשיו, קודם כל, יש לך רזומה כבר מאוד עשיר של לוקיישנים. כבר אני מרגיש שאתה מסתובב פה ברחבי ירושלים בוויז'ן אחר לגמרי, מסתם אדם שמסתובב פה. אתה חי לוקיישנים קצת? מהמעט שחוויתי אותך לפני ההקלטה פה, מסתובב פה בבית הנסן, אומר לי, כן, פה זייפנו את הגבול הירדני המצרי, משהו שם בזה, התחלת שם. זאת אומרת, זה משהו שרץ איתך כל הזמן? כשאני מטייל עם אשתי, היא אומרת לי, כשאתה מטייל איתי, אל תחשוב, תהנה מהמקום, אל כל הזמן תחשוב איפה אתה יכול לצלם. איזה שוט אפשר לצלם פה, מה אפשר לזייף פה. רגע, היינו פה כבר, הבאתי לפה צוות צילום, אפשר לשים את זה לסרט, וואי, תקשיבי, אני חייב לצלם, ופתאום אני בורח לה. זאת אומרת, אני צריך כאילו למצוא את הפער הזה של איך להסתכל על העולם, ואיך אפשר לקחת, סתם, אני מסתכל עכשיו מאחורי החלון, אומר, וואו, איזה יפה, החלון ממש מקסים. מישהי יושבת וכותבת ספר מהחלון הזה, ורואים את הרקע. הרקע ירושלים, איזה יופי. אני אומרת, אבל בוא, באנו בכלל ליהנות בסדנת כתיבה, יצירה, מה אתה בכלל מסתכל על החלון? לערבב לי פה לוקיישנים. בסדר, אפשר להגיד לבן אדם על מה לחשוב. אתה חושב לוקיישנים, זה בסדר. חושב על העולם, איך, העולם הוויזואלי של סרט. אתה זוכר איזה אתגר, דיברת על הבלתי יאומן. אתה זוכר איזה בלתי יאומן שככה הוציא ממך זיעה, דם, יזע ודמעות? כן. קודם כל יש סדרה שקוראים לה משמר הגבול. משמר הגבול מדבר על מג"בניקים. אוקיי, יש פרק שלם. איפה זה שודר? איפה היה משמר הגבול? זה שודר בהוט, סדרה ממש, ויש לנו במאי, מני, שהוא במאי, הוא רוצה תחי אקשן, רוצה פיצוצים, רוצה לעשות פיגוע, רוצה בסטה בשוק, המוסלמי, ככה כתוב בתסריט, בסטה בשוק המוסלמי. מה אכפת לתסריטאי? זה כותב בסטה בשוק המוסלמי. שני בחורים עם כיפות וציציות באים ומתחילים להפוך דוכנים, ומתחיל מהומה, והחמש גיבורים שלנו באים בסיור, ומתחילים להפריד בזה, ומתחיל שם מכות וזה. איפה אני מצלם דבר כזה? באמת כאילו, המשטרה לא תאשר לי, לא זה, לא זה, לא זה. היתרון, נגיד, בסדרה כזאת, דבר ראשון, המפיקה אומרת, תקשיב, משמר הגבול, זה הבייבי של המנכ"ל, של המפכ"ל המשטרה הקודם, הוא ממג"ב. קיבלנו את אישורו, הוא מביא לנו מה שאנחנו רוצים. הוא נתן הנחיה למפקד מחוז ירושלים, לעזור לנו לצלם בעיר העתיקה. אבל אנחנו הולכים לזייף את השוק המוסלמי במקום אחר. איפה זייפתי את זה? בשוק הנוצרי. המקום הכי רגוע בירושלים, יש שם ממש רחוב שלם, כן. סגרנו אותו וזה, ואפילו המוכרים כל כך צחקו, כי היה לנו שם ממש משחק, אבל היה כל כך חי, שגם הניצבים נכנסו לזה, התחילו שם צעקות, והמג"בניקים, ואת לא תעזבי אותי, ואת כן תעזבי אותי, ואני ארוג אותך, זה היה ממש לייב, לכן גם נראה נורא חזק, וזה מה שהבמאי רצה, אבל ברוך השם סיימנו בלי מכות. היה משהו שהתלקח? היה משהו שהתלקח אחר כך, האם זה בעדנו, לא בעדנו, ממש היה שם חיכוכים עם הסוחרים אחר כך, שהייתי צריך להסביר, הייתי מישהו מקומי, דובר ערבית וזה, אבל והיו שוטרים מג"ב אמיתיים שיפתחו אותנו, שזה היה... אפשר להכניס אותם גם, צילמו אותם או לא? יש מג"ב שלא אסור לצלם. נכון. תמיד תהיתי בהקשר הזה של מרגיש שאתה יודע, בטח בסרטים הוליוודים, נטפליקס, whatever, אז כאילו צריך לוקיישן, בונים את הלוקיישן, מה הבעיה? פשוט נבנה אותו. והאם, זאת אומרת, איך אתה רואה משהו, אתה אומר, טוב, את זה אנחנו צריכים למצוא משהו של לזייף אותו, ויש דברים גם בהפקות ישראליות שאתה אומר, טוב, זה אנחנו פשוט נבנה. יפה. לבנות זה המון כסף. זאת אומרת, המון כסף באולפן, זה לא תמיד נראה אותו דבר. לוקיישן חי, אתה מרגיש את האבנים. לכל אבן יש סיפור, לכל סמטה זה שם של רחוב עם סיפור שלם תחתיו. אתה מרגיש שזה לא, שהסט, שאתה יוצר רחוב אמיתי, הוא אמיתי, זה לא סט הוליוודי שבונים אותו מאלף עד תו. אם יש להפקה המון כסף, אז היא תבנה אותו, סתם אני אביא לך דוגמה, סדרה הנערים שעבדתי, גם על החטיפה של הנערים בגוש עציון. שלושת הנערים שרדפו את מוחמד אבו ח'דיר. הבנו שבעצם אי אפשר לזייף את השכונה של אותו נער שנחטף, זאת אומרת שבאים עם האוטו וחוטפים ומתחיל שם המהומות וזה.
את כל הסט הזה, למה אי אפשר זה לזייף את השכונה? HBO. עכשיו HBO הגיעו, כן. אמרו אין בעיה, אנחנו נבנה את זה. הלכו, לדעתי מצאו באזור הרצליה, ראשון לציון, שם המערב, עם חולות וזה, בנו עם אספלט, עם הכל, את הבניינים. אני באתי עם הארט דירקטור, צילמנו תמונות, איך את הרכבת הקלה וזה, וצילמו ממש מקטע של רחוב שלם, במשך חודשיים, הוליווד, ממש הוליווד, ובאתי לצילומים, כאילו לראות את המשגיח כשרות של ירושלים, של לראות שלא, שבאמת הניואנסים הקטנים לא ייפלו, רק כדי להבין, בניתם, הם בנו, אתם בניתם ליד הרצליה, רחוב ירושלמי? רחוב ירושלמי במזרח, זה יותר עטרות או יותר השכונה, איפה שהרכבת הקלה זה, שבעצם איפה שמוחמד, זאת אומרת, הפינה של הרחוב היה גר, מצד שני זה המסגד, והיו מהומות, ממש מהומות ושוטרים, ושברו שם את ה... עכשיו, הכל כמובן, סתם, נגיד, זרקו שם אבנים מקלקר מזויפות, אבל אתה צריך כאילו דם, ואיך אתה מזייף את זה? עכשיו, חלק מהצילומים אמיתיים שהם מחפשים, צילמנו בשכונה עם רכב בתוך המצלמה בלילה ויצרנו. אתה ספץ ברשויות, כן? אתה על זה ברשויות, אתה אומר, אתה חלק מהתפקיד שלך להכיר את הבירוקרטיות, המון בירוקרטיות, המון אנשי מפתח, מי אוהב זה, למי אפשר, מי ירצה שהסרט יצא לפועל, שאפשר לדבר איתו, אתה אומר, זה הרבה... כן, אני ננח, כי הבירוקרטיה כל זה משתנה, דוגמה, לחזור אחרי 5 חודשים שאתה ממלחמה, פתאום אתה מגלה שהקמב"ץ של המרחב זה וזה בירושלים התחלף, מפקד התחנה התחלף, זה וזה התחלף, זאת אומרת, אפילו בעירייה פונים אליי לפעמים להגיד לי, תגיד, דיברתם עם הקמב"ץ, הוא בדיוק התחלף, מי זה? שתבין, יום צילום, באותו יום רכב שטיפת כביש, לא עובר באותו רחוב, שאין איזה פינוי זבל וזה, אם יש פינוי זבל אני מתאם איתו שעושה את זה ב6 בבוקר או 5:30 ושלא ייכנס לי לצילומים ל7, זאת אומרת יש ממש מכבדים, אבל זה תיאום מול המון גופים ליום ספציפי. יש, זאת אומרת, יש קליברים בתחום, מה שנקרא, אנשים שידוע שהם מנהלי לוקיישן, אתה יודע שכאילו יש כמה שאתה מכיר אותם, אתם קולגות, מה שנקרא? דינוזאורים, כן, ממש ותיקים, אני כבר עובד בזה 18 שנה, מזה אני מתפרנס, רק מזה בעיקר. ואתם, יש כזה עזרה הדדית, הכל, הוא צריך בירושלים, אתה מבין ירושלים. אני קורא לזה ירושלים והסביבה, כי גם אני מביא את מדבר יהודה, גם נגיד עכשיו אני הייתי צריך לזייף את בית עלמין הר המנוחות, לא אישר לנו צילומים, אישרו לי בשטיסל, אישרו לי זה, עכשיו הגיעו תלונות זה, שבית עלמין הר המנוחות זה לא סט קולנוע. מה אתה אומר? אז הצלחתי לזייף את הבית עלמין הזה עכשיו לסדרה הקרובה בבית שמש. בבית קברות, בבית עלמין. אבל יש שם הרים, ויש שם אותם עצים שיש בזה, ובחד הפריימים שהראיתי את זה לצלם, אומר לי בונה, אפשר לזייף את זה בכיף, זה ממש נהדר, ואפילו יותר שקט. אתה מגיע, כשאתה מגיע ללוקיישן שאתה רוצה זה, אתה אשכרה עושה את התנועה האלמותית שלה, אני מתאר פה לצופים, לשים את האצבעות כאלה מסגרת, צריך למתוח את היד או צריך דווקא קרוב? כי אני הכל, בתור מנהל לוקיישנים, אני מסתכל על כל המרחב, איך צוות צילום, ארט דירקטור, סאונדמן, קונסטרקשן שזה תפאורה, בא למרחב וכל מה שמבקשים אני צריך לדאוג שזה יתקיים. זה פחות או יותר, אז אני בכמה כובעים מגיע. עכשיו אני בניתי את עצמי במשך המון זמן, זאת אומרת כל פרויקט מאתגר בפני עצמו. והכובע הזה, כמו שאתה אומר ככה, אז הכובע הזה אני מסתכל, לפעמים אני לא רואה כמו שהצלם רואה. ויש צלמים, כל אחד עם האגו שלו ועם זאת אומרת, הוותיקות שלו, ואתה צריך לכבד ואומר, אוהד, אתה לא רואה מה שאני רואה, ואני צריך את כל הרחוב, ואני רוצה פנסים בכל הרחוב, ואני רוצה להעיר את כל הרחוב, אז עכשיו אתה תשיג לי אישורים מכל גג וגג לשים פנסים, ושלא תהיה לי תנועה, כי זה ערב שבת. אנחנו לא מצלמים בשבת. כן. אז סתם סיטואציה. תשמע, נשמע לי שאתה לוקח את כל הדברים שאני הכי שונא בחיים, והפכת אותם למקצוע. כאילו מבחינת להתעסק עם בירוקרטיות ואנשים ולדאוג להכל, ובגדול, מתי הרי יודעים לקיומך באמת, כשמשהו לא עובד טוב, נכון? הרי בסוף אנשים מגיעים לסט, אומרים טוב, פתאום עוברת מסעית זבל, רגע, למה עוברת לנו מסעית זבל? זה עליך. איפה אוהד? בדיוק, איפה אוהד? בעצם, כשמשהו מתפקשש, אז רואים את ה...
וואו, איך מגיעים, זאת אומרת, הרי למדת במעלה, למדת במסלול קולנוע. נכון, דימוי והפקה. דימוי והפקה. איך מצאת את עצמך בתוך זה נישה אפשר? נישה. זה נישה של חור שחור שהיה בירושלים, מ-2007-2008, היה משבר מאוד גדול בכלכלה, המון סדרות, זאת אומרת, לא היה כסף לעשות קולנוע ותרבות וזה, ואז בוגר בית ספר, לייזי שפירא, התקשר לו, אומר לי, יש סדרה שאני עובד עליה, שאני יוצא לצילומים עוד מעט, ל-yes, קוראים לזה סרוגים. אתה רווק, אתה מהביצה, אתה מכיר את כל המקומות שהם בתסריט. אני רוצה תמצא לי אותם ותדאג שזה יקרה. כן. אתה הקוסם. אמרתי, וואלה, מגניב. הגעתי לתל אביב, לארץ עוץ, ככה אני קורא לזה, זה פשוט בניינים בשם צפון תל אביב, והבנתי מה אני צריך לעשות, ולאט לאט בסיורים... לא הבנתי, רגע, רצית למצוא משהו שזייף בצפון תל אביב? לא, באתי כדי להבין מה זה הפקה, זה היה פעם ראשונה הלכת לפגישה עם... לפגישה עם המפיקה, זאת אומרת, אתה פעם ראשונה יושב, זה נשמע נורא קל ופשוט, אבל כשאתה מגיע לשטח, ומביאים לך גם ברמה הפקתית, כמה מסעיות, איפה השירותים, איפה הקייטרינג, איפה החשמל, מאיפה, זאת אומרת, כל הדברים האלה זה חלק מהתפקיד שלי. ולאט לאט הבנתי ובניתי וזה, והטעויות שעשיתי אז, לאט לאט השתפרתי ובהמשך, ובסופו של דבר אותה חברת הפקה, גם לקחה אותי לשטיסל וגם לקחה אותי לאיסייד וגם לקחת, זאת אומרת, היא כבר יודעת שאם היא רוצה, המפיקה הראשית דקלה ברקאי, אני אגיד את השם, רוצה לצלם בירושלים, אז היא תקרא לי. אני חושב שזה גם חשוב. כן. חשוב לזכור שלא כל מקום שאתה רואה, כאילו מי שאוהב קולנוע ותרבות ואומנות, רוצה להבין איך זיפו את זה, רגע, זה באמת המקום האמיתי, רגע, תחנת משטרה, באמת נתנו לכם לצלם בתוך תחנת משטרה, עולם חרדי, באמת, וואו, הבית מדרש הזה נראה ממש בול, זה בכלל של ישיבה כזאת, של זרם כזה וכזה, והם צריכים להחליף את כל הספרים, ושלא יהיו ספרים צבעוניים, והתמונות של הרבנים האלה, זה לא יהיה, זאת אומרת, גם, זה ברמה של ספרדי אשכנזי, זאת אומרת, הייתי צריך להחליף את צורת סדר של בכנסת, וצורת זה, עכשיו, כל זה קורה לפני זה, זאת אומרת, אני חייב רפרנס, אני חייב אפיון שמגיע מהבמאי, מה אתה רוצה שנביא? תסביר לי. זה שזה כתוב זה נפלא. כן. איך אנחנו יוצרים את זה ביחד, ואיפה אתה מתפשר, ואיפה לא, ומה הגבולות, ומה... אני כל הזמן בדיאלוג, זאת אומרת, זה לא כל דבר שהוא רוצה הוא יקבל. ברור. כי לכל דבר יש תקציב. אני בתקציב מסוים, אני יכול לסגור את המקום הזה והזה, ובוא נראה, יש המון דברים לא צפויים בדרך. אתה היית גם מההפקה של הבלתי רשמיים, הסרט של אלירן מלכה מ-2018 על העלייה של ש"ס לשלטון עם שולירן, סרט מצוין בעיניי. איך היה להחזיר את ירושלים לשנות ה-80? שכונת הבוכרים, 1980, אנחנו עושים סיור מקדים, אנחנו מבינים שבבוכרים האמיתיים איפה יעקב כהן האמיתי, הדמות של שולירן, יעקב כהן, בדיוק, הדמות שלו, הבית דפוס שלו, איפה זה נמצא היום, עשיתי תחקיר לפני זה, הבנו היום שזה שטיבלח, שזה אזור חרדי, אין סיכוי להגיע למקום. אז פה היה לנו נס, אין מה לעשות, זה סרט עם הרבה ניסים, עם השגחה של הרב עובדיה, ובעצם הגענו מאחורי הדוידקה בירושלים, לאיזה חניון מאולתר, שבכלל תכנתי לצנה אחרת בחניון הזה, ותוך כדי הסיור, אני מבין, זה המקום. והם לא הבינו על מה אני מדבר. בסיור אחרי זה הבאתי כל מיני קופסאות, ואמרתי, אתם רואים את זה? פה זה הבית דפוס, יש כניסה ויציאה, יש חצר אחורית משותפת, אנחנו נשים גדרות שזה, ואז עידו אומר לי, זה יקר מדי. אמרתי לי, אתה אמרת לי נבנה לוקיישן, אז בוא נבנה לוקיישן. בסוף בנינו לוקיישן. ויש שם גם אוכלוסייה שאתה צריך לנהל. נכון, ויש דיירים. ורגע, לא סיפרתי את הכל. וזה קורה בחודש נובמבר, בקור, בגשם, כל הדפים נרטבו, איך אני דואג לכיסויים, איך דיאלוג שבחוץ על כיסויים, ושומעים טיפות של מים, ושיטפון פתאום, כי היה גשם נורא חזק, למרות שזה יצא מקסים, זאת אומרת, יש בזה משהו נורא חזק. בסוף זה היה שבועיים. אבל הכל עליך,
כל הדברים האלה, אתה אומר, ערבות גשם, איפה אוהד? זה... הרבה הנחות במהלך היום. כן, כי לא, אני נאנח שאני אחרי. כן. אני לא נאנח תוך כדי. שאני אחרי, אני לא מאמין שזה עבר. כי יש המון גורמים שאני צריך להתעסק איתם. אני כל הזמן חושב איך לפתור בעיות. כל הזמן יש בלת"מים. בשירות הסדיר וגם בשירות מילואים, אני סרס"פ. זה אותו דבר. אני דואג לצרכים של החיילים, דואג שהציוד, בסוף החיילים צריכים להגיע עם האוטובוס, צריכים להגיע, זה אותו דבר. צריך תרומות, צריך זה. אותו דבר, זה מה שאתה צריך, כאילו, לדאוג לוגיסטיקה, עם חיוך. עם חיוך. מעבר לסף, אתה גם צריך המון ויז'ון אמנותי. אני חייב להיות נורא נעים גם בסט. נורא נעים בסט, זה הרבה לחץ, כי אני עם ההפקה, ואני עם הבמאי, ואני עם הסאונד, ואני עם הארט, ואיפה עד, ולמה זה מטפטף, ולמה זה וזה, ואם אפשר להפעיל עכשיו עוד חשמל, כל החשמל קרס. רגע, ידענו את זה, לא ידענו את זה, היה מספיק חשמל. לא היה מספיק חשמל, וכל מיני אלתורים שאתה צריך לדעת, ואתה צריך לצלוח את היום צילום, שעולה המון כסף. אני חוזר רגע לדיירים, איך מהניסיון שלך, בדרך כלל אתה נכנס לאנשים לחיים, בדיוק שאמרנו פה את אחד הצלמים פה של הפודקאסט, שאמר שלפני הרבה שנים, הוא ישב בדירה שלו בנחלאות, 7 או 8 בבוקר, אנחנו לא יודעים, דפיקה על הדלת, אוהד עומד שם, שלום, אני רוצה לבחון את הנכס, לבדוק אם אפשר לצלם פה. את המרפסת, כן. את המרפסת. האינטראקציה שלך עם אנשים, שאתה אומר להם שזה בשביל סרט, אני תוהה, האם כאילו יש איזו התלהבות כזה קצת? יש התלהבות. יש עדיין. זאת אומרת, אנשים משתפים פעולה יחסית. כן. קודם כל צריך, אני אומר, הסוד, זה הגישה, זה משהו שלא לומדים בבית ספר לקולנוע. לא לומדים איך לדפוק לאנשים על הדלת בבית ולבקש מהם לצלם בבית? זה דבקות במשימה וזה. אני מדבר על קשר עין, ישיר וחיוך. וכסף תמיד גם עוזר, בטח אם זה... פותר, שוב פעם, יש אנשים שזה נורא מפריע להם. כן. איך אומרים לי מנהלי לוקיישן מתל אביב? בתל אביב זה כבר מאוס. ירושלים, עדיין אוהבים סרטים. חושבים שזה גם לא מבינים כמה עבודה זה בשביל דקה של סרט. כמה... אני אספר לך סדרה שבאמת הייתה מורכבת לי, כי הייתי צריך לייצר פיגוע של ירי בגילו, מרכז המסחר בגילו, 2001 לפני 20 שנה, סצנת הפתיחה של שמיים אדומים. סדרה ששודרה ברשת 13. 300 דיירים, דירות, 300, באמת, בערך 300 דיירים, מעל מרכז המסחר הישן של גילו, משהו כמו 30 חנויות, ואני הולך, אני אומר ליושב ראש שם שלא מבין על מה אני מדבר, אני הולך להביא פה בטונדות מזויפות, ואנחנו הולכים לעשות קולות ירי, ואנחנו עושים שם ממש ירי ופיגוע ופיצוץ בתוך חנות, שזה מספרה שהפכתי אותה למשהו כזה, מחשב של פעם, ארקייד כזה, של שנות ה-90, שככה המשיך עד שנות ה-2000, ואנחנו הולכים להיות שם יומיים. זה המון, זה פלייר לכל דייר ודייר. נגיד עם שלום, אנחנו הולכים לצלם, הירי שאתם שומעים הוא מזויף, הוא לא באמת, היה לנו גם צנה של פיצוץ שכל הזכוכית מתנפצת, כי בעצם צלף ירה ופגע שם באחד הדמות, שזה מה שקרה, זה בעצם האירוע הפותח של כל האירוע. כן. והיה שכן אחד שלא הסכים. והוא צרח עלינו. תתביישו לכם, אני הייתי פה שזה ירו עליי. וממש, מיד אחרי פיצוץ וזה, וזה היה 10:30 בלילה, שעוד היה לנו אישור. הדבר שדאגתי, שהייתי פסיכולוג ומישהו שידבר איתו, מישהו מהקהילה. מישהו המנהל קהילתי. דאגת לפני היום שלום הזה? אני צריך פה גם פסיכולוג שהייתי. כן, מישהו מהקהילה, רווחה, שיהיה, גם ידעו על הדמות הזאת, אני קיבלתי הודעות כבר ממנו לפני זה, שאני ארוס לכם וזה, ואתם לא תעלו פה את הטראומה. זה לא פשוט, היום בירושלים, קצת יריות, קצת זה לא פשוט לצלם דרמה איכותית. אני רק אגיד שאני חובב גדול של מקצוענות. אני מאוד אוהב מקצוענות. זאת אומרת, תן לי לא מקצוע, לא משנה בכלל מה המקצוע. תן לי מוכר פלאפל שממש ממש טוב, אתה מכיר שהוא פותח את הפיתה והיד נכנסת, אתה רואה שהגוף שלו מוכוון זה, ותשמע אחי, אתה מקצוען, אין לי ספק בכלל, אתה מקצוען בתחומך. חומוס עושים בעבר שלא עושים בכלל. בדיוק, אותו דבר, ניהול לוקיישנים עושים בעבר שלא עושים בכלל. הפקות, בכלל, כמה שזה מורכב, כמה שזה... אתה רוצה להביא איכות, אתה רוצה שאנשים יתחברו ויגידו, וואו, זה אמיתי. אמיתי, לא, מה, פה זה קרה, פה לא יכול להיות. לייצר אשליה.
לייצר אשליה זה דבר, זה עבודה יפה. אז בוא נחזור רגע לסרט הקצר, בוא נחזור לסרט הגמר שלך, החווה, שזה בעצם סרט שיצא שנה לפני ההתנתקות. נכון. בשנת 2004 צילמתי אותו. שהדיבור, היה פה דיבור קצת לפני שהקלטנו, מתי כתבת את התסריט? האם כשההתנתקות הייתה באוויר, או שכתבת תסריט שמדבר על התנתקות, על פינוי בעצם, עוד לפני שבכלל אריק שרון העלה את התוכנית. אז הדיבור הוא שאתה הנביא בעצם. אני לא נביא, אתה לא נביא? אני לא נביא. אני בסופו של דבר רציתי לספר סיפור אנושי, מנקודת מבט אנושית, מה חווים האנשים שגרים בשטח. אב ובנו, חלומות, בנה במשך בית, 20 שנה, פתאום הממשלה מגיעה, אומר, פה עובר גבול, אתה צריך להתפנות. לא משנה מה הסיבה, אתה צריך להתפנות. בא הילד אומר, אבא, איך אתה בוגד ברעיונות שלך? אתה אמרת פה אנחנו נכנה, פה נגדל. אני רוצה להיות הממשיך שלך באותו קרקע. איך אתה נוטש את זה? אתה בוגד. אתה יודע מה? אני עכשיו מארגן את כל החברים, וזה לא יקרה. זה לא יקרה. אנחנו נלחם בך, כי אתה מוכן להתפשר. אתה ממלכתי. ופה זה בעצם קונפליקט שהרגשתי שהציבור, או הציבור, אני מייצג כיפות סרוגות, ציונות דתית, יש איזה, שמה, הרגשתי ששם הולך המשבר של השקפות עולם דרך דור האבות לדור הבנים. וזה בעצם הסיפור שרציתי לצלם, באותו חווה, אותו מיקרוקוסמוס של אב ובנו, והרגע שהחבר, הקצין, הזה ששומר עליהם ביום יום, צריך לבוא ולפנות אותם, תוך 24 שעות כבר זהו, זה נגמר, זהו, כבר אין ערכאות, כבר אי אפשר בית משפט, זה קורה, זהו, נגמר הסיפור. עכשיו, הסרט הזה, שכבר, אני אעשה לו ספוילר, כי עברו כבר כמה שנים, אפשר לעשות ספוילר, הוא נגמר בעצם בתסריט שבו מעין מצדה, נכון? אנשים תמות נפשי והם לא מוכנים להתפנות. טרגדיה, כן, טרגדיה שהנשק נופל, הבן חוטף את הכדורים, האבא רואה את זה מולו, לא מאמין, לא מבין איך הוא הגיע, אולי הוא לא מבין גם איך הוא הגיע למצב כזה. אז בעצם הסרט שלך מדבר על פינוי שנגמר בטרגדיה, נכון. ואז נוצר בעצם כל תוכנית ההתנתקות, היה את כל הבלגן בארץ לפני ההתנתקות, ואיכשהו התפתח, נוצר מצב שבו הסרט מוקרן בכנסת, או תספר על זה? אז ככה, נטע מנהלת בית הספר, אומרת לי, בדיוק סיימתי את הלימודים, אני הפקתי לשאר הכיתה את סרטי גמר שלהם, והחלטנו לעשות הקרנה, בית ספר, הקרנה ראשונה, בכנסת, הזמינו אותנו הרב יצחק לוי לעשות בעצם דיון על הסרט. הסרט היה בעצם טריגר לדיון. רגע, הרב יצחק לוי הוא חבר כנסת, כן, הוא זה שבעצם אירח אותנו, לעשות דיון שנקרא ההתנתקות בהיבט האנושי. אמרתי מעניין, והסרט היה טריגר, וזאת לפני שזה יצא לקולנוע ולפני שזה פורסם ולפני שזה יצא החוצה. כן. זה בעצם, הסרט היה כל כך חזק, גם השחקנים פעם ראשונה ראו את עצמם, הבאתי את השחקן עמוס לוי זיכרונו לברכה ואת אושרי כהן, שהיום שחקן בפני עצמו, אבל בדיוק הוא היה צעיר, בן 19. אני נחשפתי לאושרי כהן בספר הג'ונגל, אתה ידעת שהוא היה בספר הג'ונגל? הוא ותום אבני לא ידעו, אושרי כהן. לא ידעתי, אוקיי. ובעצם הם באו וראו את עצמם, ואז היה דיון, לא זוכר אפילו מי היה בדיון, אני רק רציתי להראות את המורכבות אצל בני האדם שאתם קוראים מתנחלים, איך אפשר לדבר על זה לפני זה כדי לא להגיע לטרגדיה. ואני רק אגיד שבעצם, הרי עכשיו אנחנו יודעים בראייה לאחור שההתנתקות עברה והיו דברים קשים והיו הכל, אבל אף אחד לא הרג אף אחד. נכון. אבל בסרט שלך, כאילו פתאום לפני ההתנתקות הם רואים את הסצנריו שאתה הצגת בסרט, וזה אולי נורא מפחיד. שזה מבחינתי מקסים, אני סטורי טלר. אני באתי לספר סיפור, מה היה קורה אם? או איפה הסיטואציה יכולה לקרות בצורה קיצונית. אבל זה מה היה קורה אם לפני שהדבר יקרה, זאת אומרת, זה גורם לכל הדיבייט סביב ההתנתקות, זה עוד יותר מפחיד. לאסוף מהם נשקים, לא לאסוף מהם, כאילו הם לקחו את הדיון של, הם לא רואים את המדינה, הם רואים את עצמם, הם לא מתחשבים, צריך לאסוף מהם את זה, הציבור ששם מסוכן, זאת אומרת, רגע, מי קבע שהציבור מסוכן? בוא תדבר איתם. יכול להיות זאת אומרת, אגב, עובדתית, בגוש קטיף, אני פשוט גם צילמתי סרט תיעודי על משפחה, שהאבא שם, משפחת בית 103. בית 103. האבא עובד צה"ל, בן 66 וחצי, אמור ממש אותו לצאת לפנסיה.
אומרים לו, עבד באוגדה, אוגדת עזה, אמרו לו, או שאתה חייב לצאת לפני ההתנתקות, אבל הוא אומר, איך אני יכול לצאת? כל השכנים מסתכלים עליי, אתה תאבד את הפנסיה שלך. בסופו של דבר זה היה המחיר של הכלכלה של הזה מול הערכים, מול האידיאולוגיה של הילדים, שאומרים לו, אבא, איך אתה מוותר? כולם מסתכלים עליך, יש לי ממש סצנריו אחד לאחד, רק בסוף לא קרה מה שקרה. שזה מה זאת אומרת, קרה טרגדיה, זה היה בכי, אבל לא הרגשתי שהיה שם של מלחמת אחים. שזה מילה מאוד מאוד חזקה. זה היה מושג מאוד... זה היה באוויר, זה היה באוויר. אני חושב שיותר אפילו מהמהפכה המשפטית כרגע. בזמנו לפני ההתנתקות, היה הכי רותח שהיה במדינה. נכון. כן, שאני זוכר. לגמרי. וואו, תשמע, אוהד, היה מרתק, ממש מרתק, נתת פה גם זווית אחרת לגמרי, מכל ההיבטים, בעיקר של איך מייצרים את האשליה והניהול לוקיישנים ומה זה אומר, ומרגיש לי שזה תחום משוגע, זאת אומרת שחולש על כל כך הרבה מיומנויות ודברים שאתה צריך לשים לב אליהם, ואני לא יודע איך אתה ישן בלילה לפני יום צילומים, אני מעריך שאולי אתה ישן טוב, אתה אומר, לפני יום צילומים. מקלחת קרה. מקלחת קרה. זה מוריד את כל הלחץ. זהו, נהדר. אנחנו נסיים עם משהו אחר, שקוראים לו שאלון מהבטן, שבו יש לנו 90 שניות. אני אגיד לך כל מיני דברים, ותגיד מה עולה לך בראש, אסוציאטיבי, מה שנקרא. שאלון מהבטן, שיהיה לנו בהצלחה. קולנוע? אומנות. סרט טוב הוא סרט ש? גורם לי לשבת בלי להחזיק את הפלאפון. גילטי פלז'ר? ספר. זה מקום טוב אתה בחיים. כסף? זה מצרך שאפשר ליהנות ממנו, אבל זה לא תמיד הכי חשוב. פרסום? לא מעניין אותי. ביקורת? לפעמים חשובה, לפעמים לא. ביקורת, איך זה נקרא? בונה. בונה, בדיוק, זה מה שאני אוהב. הוליווד? הייתי שמה, לא משהו בשבילי. AI? מתחיל ללמוד את זה, איך לכתוב נאומים טובים. בעוד 10 שנים? כל חלום מחדש, כאילו, הגשים עוד חלומות. מצחיק אותי? איך חושבים שלעשות סרט זה קל? סדרת מופת? סדרה תקופתית. כל סדרה תקופתית, אני חושב שזה מופת. כל סדרה תקופתית. באמת, זה אומנות. סרט מופת? עכשיו לא, מה עולה לך? סרט מופת. הבלתי רשמי מבחינתי. יפה מאוד, אהבתי. כללה אהובה? כללה? אם יש. אין לי. יפה מאוד, כל הכבוד. מאלמנת בעצמך, ראיתי שהיה משהו נהדר. לא, אני חושב... טיק טוק? לא, מחובר. טוויטר? לא מחובר. ואחרון, לפני השינה? בוהה על המאוורר בתקרה. בוהה על המאוורר. אין קלאסי מזה, אין דרך לסיים את הפודקאסט, מאשר לבהות על המאוורר. זה לראות את כל החיים שלך מסתובבים. להירדם עם המערבולת הזאת. נכון. בקיץ בעיקר. היה לי ממש ממש כיף, מרחיב דעת ומעניין. תודה רבה.